אין פה שאלה שאלה. מושיק תימור. שלום, מה שלומך? תודה רבה, בסדר, השבח לאל, כמו שאומרים. מ-1956 ברדיו, והמערכון הזה מזכיר לך משהו. כן, תראה, גם אני שידרתי תוכניות של מומחים. זה דווקא היה תוכנית ללא מומחים. זה היה ערב מלחמת שלום הגליל, תוכנית של כל צבעי הרשת, שפתאום באנו לאולפן והבנו שמה שהכנו מראש לא מתאים, לא הולם את המצב. ולכן החלטנו מיד לשנות כיוון, ואמרנו, נפתח את הקווים, וכל מי שיש לו בעיה, יתקשר אלינו לאולפן, יציג את הבעיה, ואנחנו נשתדל לפתור לו את הבעיה. מסוג, הגברים מגויסים, אין מי שיפתור, צלצל אלינו ואנחנו, נצלצלי אלינו ואנחנו נפתור את הבעיה. אז היו הרבה, כל מיני שיחות. למשל, צלצלה אישה אחת ואמרה שהיא גרה בטבריה. והיא נוהגת ללכת בכל יום שלישי עם בעלה לשוק. כיוון שיש לה בעיות עם הגב, בעלה הולך איתה ונושא את הסלים. עכשיו, הוא מגויס לצבא, ואין לה מי שילך איתה לשוק. היא שואלת, אולי יש איזה מתנדב שמוכן ללכת איתה לשוק בכל יום שלישי בשבוע. זה נראה לי קצת מוזר, אבל שידרתי את זה. ולא תאמין, חלפו כמה דקות, והגיע טלפון מצפת. בחור אמר, תשמע, אני לא מגויס, אני גר בצפת, אין לי שום בעיה לרדת לטבריה, ואני מוכן ברצון לעשות את זה. קישרנו ביניהם, ועד כמה שידוע לי, הם יוצאים עד היום באופן קבוע. אתה היית אלוף המתיחות. כן, במשך שנה שלמה עשיתי תוכנית שבועית של מתיחות ברדיו, שנת 67, עד פרוץ מלחמת ששת הימים, והיה לי שותף נאמן, המנוח מייק קולר, ועשינו באמת רעיונות מטורפים לגמרי. והוא יורק לשפופרת, אז הפנים שלי נרטבות. וזה כל כך לא נעים שהפנים שלי רטובות. שלום. למה אתה אומר לי, אדוני? אני גברת, לא אדוני. יש איזה רעיון אחד שמימשנו אותו, והוא מזכיר לי דווקא פרסומת שרצה היום ברדיו. אנחנו הלכנו לאנשים ואמרנו שאנחנו חברה לעשיית רושם. מה זאת אומרת? תראה, אם אתה רוצה ריהוט בבית של לואי ה-14, אנחנו מסוגלים להכין לך את זה מקרטון, לא חשוב, אבל אתה לא מכניס את האנשים שישבו על הריהוט, אתה רק פותח את הדלת ואתה אומר, הנה יש לי ריהוט של לואי ה-14, אבל אתה סוגר, אתה הולך הלאה, פשוט להוציא את העיניים לאורחים שהגיעו אליך. אז אישה אחת פנתה אלינו ואמרה, איך אתם לא מתביישים? שני בחורים צעירים מתעסקים עם דרק שכזה, ואני שידרתי את זה. למחורת קרא לי לאה פורט, שהייתה מנהלת הרדיו פה בתל אביב, ושטפה אותי שטיפה יסודית ביותר, עד כדי כמעט זריקה מהרדיו מהתוכנית, על זה ששידרתי את המילה דרק. היום אם תפתח ברדיו, יש פרסומת לספר שנקרא חרה של פרסום, והרדיו עוד מרוויח מזה כסף. הבנת איך הזמנים השתנו? לגמרי. זהו. ואז, מי שפתח את שידורי הבוקר, בכל בוקר, לעתיד משנות ה-40, למעשה מכל ירושלים, היה המיתולוגי, מיכאל בן חנה. בוקר טוב לכל המאזינים, ואתם המתאמלים, היכונו. עמוק עמידה ישרה. פעל שלוש, ארבע, ושוב, מטה לפנים, סיבוב כפול, ולפי המנגינה, ידיים לפנים, היכון, החל, אחת ושתיים, סוב, סובב. תראה, הגיעו קריינים חדשים לעבוד ברדיו, וזה היה המטלה שהטילו על חדשים להיות קריין תורן בבוקר ולהציג את מיכאל בן חנן, למרות שזה היה מוקלט על סרט. אז ישב קריין חדש כזה באופה, ואמר, התעמלו את הבוקר בהדרכת מיכאל בן חנן. נכנס אחד מהוותיקים שעבדו ברדיו, מסתכל על הקריין ואומר לו, מה זה אתה יושב ככה? הוא אומר, מה זאת אומרת, מה אני צריך לעשות? מה, אתה לא יודע שאתה צריך להתעמל? הוא אומר, לא, אף אחד לא אמר לי. מה, אין לך בגדים? לא. הוא אומר, טוב, במקרה, יש לי את שלי, אני אשאיל לך, כי אם יעבור פה מנהל הרדיו, ויראה אותך שאתה לא מתעמל, אתה בצרות, וישאיל לו את המכנסי התעמלות שהביא מראש, וכעבור חמש דקות, כל מי שהיה בבניין רק, נעמד מאחורי החלון וראה את הדביל הזה מתעמל התעמלות בוקר. גבוה, ועכשיו עצור רגליך באוויר והורד אותן לאט לרצפה. ואנחנו מסיימים. לא רבים יודעים שאת הקריירה שלך התחלת כזמר בלהקה צבאית. זמר ושחקן. ושחקן, כמובן. כן. אז יש לנו בארכיון קטע שלך, שר. תראה, הערוץ הראשון רצה פעם לעשות תוכנית חדשה שעסקה במזלות, ובחרו את מזל דלי. ולצורך העניין,
שלחו את שוקולד מנטה מסטיק ואותי לחוות הדסה על יד ירושלים, לחלוב פרה, יש לי שם עדלי, ואני צריך לשפוך את החלב, והחלב נשפך, ואנחנו שרים את השיר. האמת שכבר הרבה שנים לא ראיתי ולא שמעתי את זה. שכחו שאני החלבה. יוללה, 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 יוללה. אני מתחלק, שוב פעם? אני ידעתי זה, אני אמרתי, אני אמרתי. עדלי שלי מביא מזל. עד היום מעולם לא נזל אם בלי כזה אני מאושר החלב רק יוצא ומיד מפוסטר יוללה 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 יוללה